טוב, אז היום צפוי יום ממש נחמד. הכנות לפורים. מקווה שאני אמצא את כל מה שאני מחפש. אז התפרק לי הברקס, שזה דבר ממש מוזר. איך שברקס אמור לעבוד זה ש... דיסק ברייק. זה אמור להיות. זה דיסק. אז זה הדיסק. פה יש קליפסים כאלה שאמורים להיסגר עליו ברגע שמשכים את הידית. משך את הידית. אוקיי, זה כבל האדום, כבל האדום מגיע עד לפה, נמשך את הידית, אמור לנעול על הברקס, ומה שקרה, תוך העיגול הזה אמור להיות גם כן מעין פלטת ברזל כזאת שלמעשה יוצרת את הלחץ על הדיסק ותופסת אותו ויוצרת את הנסיעה. טוב, אז התפרק הברקס כמו שאמרתי, אז תוספת ליום הזה, צריך ללכת לבנקים שכבר עשיתי, צריך ללכת למצוא דברים לתחפושת של פורים וצריך ללכת לחנות אופניים לתקן את הברקס של הקורקינט. אז זה הסיפור. הכבישים בארץ לא ממש חלקים, ואיך שהחוק עובד כרגע זה שאם יש שביל אופניים אתה אמור לנסוע בשביל אופניים, אם אין שביל אופניים אתה אמור לנסוע על הכביש. כשאתה נוסע על השביל אופניים זה אומר שכל 150 מטר בערך יש לך מעבר חצייה, לא כל מעברי חצייה שטוחים עם הגובה של המדרכה או דברים כאלה, אז כל הדרך אתה מבלה בעליות וירידות וזה נסיעה די קשה. אני מגיע לאחד מהצוותים, כמובן איזה אוטו נוסע נגד כיוון התנועה, בא לעלות על המדרכה, כל הדברים הנכבדים האלה, ואין לי ברקס. מה? למה אין לי ברקס? רמתי את הקורקינט, הסתכלתי מה קרה לברקס, ופשוט היה חתיכה שלמה שהייתה חסרה. נסעתי לחבר'ה האלה. היו מעולים. אני הגעתי לשם, הם גם כן אמרו שהם אף פעם לא ראו את זה. בחור אחד אמר אני אתקשר, ותוך כדי שהוא מתקשר הוא פשוט הלך והביא את החלק. והבריגו אותו. אני חושב שזו הייתה גישה מאוד מאוד טובה. הם היו ממש אחלה, הם הסתכלו, הם גם כן היו קצת מופתעים מזה שהיה חסר חתיכה מהברקס. וזהו, היום מושתק. בינתיים אתה סובל עם זה, אה? זה לא כזה סבל. לא, אה? רכבת על זה?